Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני עובר ברשות בית המשפט למסמך התביעה מספר 505. זה good. הוא טלגרם של מי שהיה שגריר ארצות הברית בלונדון, מר ג'וזף קנדי, אל ה-Acting Secretary of State בוושינגטון. המסמך הזה היה דוקומנט 3319 PS בנירנברג. אנחנו קיבלנו אותו באמצעות הסרט שהוכן על ידי מגרי שפירא על פי האפידייוויט שהוגש. אבקש רשות להגיש העתק פוטוסטטי של הטלגרם הזה. במה הוא דן? הוא דן בתוכן פגישה שהייתה עם ריבנטרופ, שבו נידונו בעיות הפליטים מגרמניה, הדרכים שבהם אפשר היה אולי מבחוץ לעזור להקלת גורלם של הפליטים האלה. וכאן למעשה מצטט השגריר קנדי את הדברים שהגיעו לאוזניו לממונים עליו. הוא אומר, הייתי קו 115. אני שכחתי לומר שתאריך המברק הוא 8 בדצמבר 38. זאת אומרת, אחרי המאורעות שעליהם דיברנו עכשיו. הוא אומר, היהודים בגרמניה הם בלי יוצא מן הכלל, הוא מצטט את פון ריבנטרופ, הם בלי יוצא מן הכלל קייסים, רוצחים וגנבים. הרכוש שהם החזיקו בו נרכש באופן בלתי חוקי. לכן החליטה הממשלה הגרמנית להשוות אותם עם היסודות הפליליים של האוכלוסייה. הרכוש אשר הם רכשו באופן בלתי חוקי יילקח מהם. הם יוכרחו לחיות באזורים שבהם נוהגים לבקר המעמדות הפליליים. כמו הפושעים האחרים, הם יהיו בהשגחת המשטרה. הם יוכרחו להתייצב במשטרה כמו פושעים אחרים חייבים לעשות. הממשלה הגרמנית איננה יכולה למנוע אם אחדים מבין הפושעים האלה יימלטו לארצות אחרות, אשר נראות כה חרדות לקבלם, והמקור הוא to have them. בכל אופן, לא רצוי שהם ייקחו איתם את הרכוש, אשר הופק מפעולותיהם הבלתי חוקיות. אני רואה שזאת היא אינפורמציה שקיבל השגריר קנדי מהחבר הצרפתי שלו. הצרפתי שלו שהוא בא במגע, נכון, נכון אדוני. אני אסתפק בציטוט זה אדוני. זה הוגש. אני בא עכשיו למסמך התביעה מספר 1368. אדוני אמר עמוד 7, כן? אני עכשיו קורא מעמוד 31. 31. גם פה? אולי יש. כן.
8. מה? Palästina und die Frage des Judenstaates בעמוד החמישי אחרי זה. כן. אם מתבוננים מן הצד הכלכלי, מציגה פלסטינה תמונה נטולת תקווה. כך סופר לנו כי אמצעי התשלום העיקרי הם שטרות, אותם אין איש פורע, אותם מעבירים על אף הכל למרות שאינם נטולי ערך לחלוטין כאמצעי תשלום. כי העברת שטרות עוברת שם על פי רוב ללא הצלחה. במטבע בטוח ביותר נחשב כמטבע בטוח כי ביותר. מה? העברת? לא. פרוטסט על וקסל פרוטסט. פרוטסט. העדת שטרות כאן הם... מה? פרוטסט. העדאה אולי. העדאה נדמה לי קצר, כן, המתרגם כן, לומר. טוב, כן. פרוטסט. כן, נכון. מדובר בפרוטסט של וקסל פרוטסט. כן. עוברת שם על פי רוב ללא הצלחה. כמטבע בטוח ביותר נחשבים השטרות המשוכים על הבנקים הגרמניים של הטמפלרים, כי אלה הם המוסדות הכספיים הכשירים לשלם. היחידים, סליחה אדוני. כן. אנדרלמוסיה הכלכלית זאת בפלסטינה מייחסים לא במעט לעובדה שהיהודים מרמים איש את אחיו באופן הדדי, הואיל ובהיעדר אריים אין בכוחם לעשות עמהם עסקים. אופיינית לאי כשרותם המוחלטת של היהודים לניהול משק מסודר במדינה שלהם היא העובדה שבירושלים בלבד קיימים לפי השמועה 40 בנקים החיים מהונאת בני גזעם. אני עובר לעמוד 33, פסקה 2, קידום הגירת יהודים מגרמניה. וכך נאמר כאן: לשם קידום נוסף של הגירת היהודים מגרמניה הציע היהודי פולקס את ההגדלה של העברת טובין באמצעות הפלטרוי, פלסטינה טרויהנדשטלה, דהיינו רשות נאמנים ארץ ישראלית של היהודים בגרמניה, באמצעות Near and Middle East Corporation, לאפשר את הגירתם של 50,000 יהודים לשנה עם 1,000 לירות סטרלינג לראש. הטובין יימכרו בפלסטינה, בעיראק, בטורקיה ובפרס. במקרה זה יכולה להתבצע הגירה לפלסטינה ללא הרשאה מיוחדת של שלטונות המנדט האנגליים, מאחר והיהודים עם 1,000 לירות סטרלינג נחשבים כבעלי הון רב כביכול במרכאות כפולות. בעלי הון רב? לא. als sogenannte Kapitalisten gelten. כן. בעלי הון כביכול. כן. ועכשיו קביעת עמדה. תוכנית זו חייבת להידחות על ידינו מתוך שתי סיבות. א', אין ממגמתנו להעביר את ההון היהודי לחוץ לארץ כי מבחינה חשיבות ראשונית יש להניע את הגירתם של היהודים מחוסרי אמצעים. בעמוד 34, מאחר וההגירה של 50,000 יהודים לשנה שנזכרה תחזק בעיקרה את היהדות בפלסטינה, אין מקום להתווכח על תוכנית זו בהתחשב עם העובדה שמבחינת הרייש צריך למנוע יצירת מדינה עצמאית של יהודים. ב', הגדלה בהעברת טובין למזרח הקרוב והתיכון פירושה יהי שארצות אלה היו נאבדים לרייש הגרמני כארצות מכניסות מטבע זר. כמו כן הייתה מתחזקת שיטת ההעברה, חברות יהודיות להעברת ההון של מהגרים יהודיים מגרמניה, שטופחה על ידי מיניסטריון הכלכלה של הרייש, אשר אנו נילחם בה. אשר אנו נלחמים בה. או נלחמים בה. Die von uns bekämpft. נכון, אדוני. תודה. מי זה פולקס שבשמו הוא מביא את כל זה? פולקס היה יהודי שאיתו, לפי דברי הנאשם, בא הנאשם במגע. יהודי ארץ ישראלי, זאת אומרת. הוא היה אז בארץ ישראל, כן.
תו 133. תודה, אדוני. אקרא את תרגומו קצר. ברלין, 16 במאי 38, LSS, Oberführer נאומן, אזור SD אוסטריה ווינה. הנדון SS Unterscharführer איישמן. ראי החביב נאומן, כרגע מודיעים לי כי אתה מתכוון להעביר את SS Obersturmführer איישמן כראש אגף בקטע לינץ ולקחת במקומו את קרינברגר. לצערי אני נאלץ להעיר לזה, כי נתתי את SS Untersturmführer איישמן לאזור אוסטריה רק בתנאי כי ייקח לידיו שם על אתר את הניהול המרכזי של שאלת היהודים האוסטרית. ריכוז היהודים בווינה מצריך על כן גם את נוכחותו של איש מעשה מנוסה כמו איישמן. צורך זה מתחזק עוד על ידי ההרחבה הגדולה של אגף היהודים במפקדה של משטרת המדינה בווינה. במקרה והעברת איישמן נובעת שוב מבקשתו לקבל משרת ראש אגף, אזי אוכל רק להצביע על כך כי בנסיבות אלה יש דרך להרחיב את רפרט היהודים בווינה לאגף ולהציב את SS Untersturmführer איישמן בהתאם לכך. אני מוכן לייצג תוכנית זו יחד איתך בפני ראש המשרד הראשי של ה-SD ולהגיש הצעות מתאימות. אני מבקש שתבין כי רק תוך אי רצון ויתרתי על ידען ומומחה כאיישמן במשרד הראשי, וכי הוא חסר לי כיום ללא תחליף, ועל כן לא אוכל להסכים להצבתו בגלל משרת תקן בלבד. בנסיבות אלו הייתי נאלץ להורות לראש המשרד הראשי של ה-SD להחזיר את איישמן לברלין. הייתי מודה לך על תשובתך הקרובה. הייל היטלר שלך. אני עובר This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.